אוהד של הפועל ירושלים, והאוהדים של הפועל ירושלים החליטו שהוא ילווה אותם בכל משחק, וכך הם עושים. היה גם טקס בשבוע שעבר במשחק מול הפועל חיפה בסמי אופר. בעונה שעברה שתי הקבוצות האלה נפגשו בגרין עם 1-1, כשנועם מלמוד כבש שער עצמי ואלעד בני ריינה ליתרון, אבל קרם זועבי שכבר עזב לפורטוגל השווה. אחר כך בסיבוב השני כאן בטדי הפועל ירושלים ניצחה 1-0 משער של ילד דווין נמניה סמבה ג'אבר, גנאים חדידה המוכשר, אוסמן שקר גנם ואבו פרחי. נמניה סמבה ג'אבר, גנאים חדידה המוכשר, אוסמן שקר, סט פריקדון, ילד בן 20 מחוף השנהב. הפועל ירושלים מתחילה את המשחק הזה, נדב זמיר מאותה עמדה ממש, עוד כדור חופשי של הפועל ירושלים. דוין נשמר על ידי נמניה, מה זה נשמר? ממש מחבק אותו. ואווה מוחמד שקר לוקח את הכדור הזה. שקר גנאים מקדים את סדריק דון. יש עבירה שבחייבת צהוב. מה עושה סולין? מראה את הצהוב לסמבה. פותח את העונה השלישית שלו במכבי בני ריינה. אוסמן עם הכדור החופשי. אוסמן ריינה עכשיו פנויה, הגנה של ירושלים לא מוכנה, וריינה עולה ל-1-0. הנה הסימון של הסונין למרכז המגרש, 1-0, כשההגנה של הפועל ירושלים נרדמה או משהו כזה. מוחמד שקר הוא הכובש בשקט בשקט, מבלי שהיא תסכן בכלל את השער של הפועל ירושלים. ריינה עולה ל-1-0. טעות גדולה בהגנה של הפועל ירושלים, היה להם כדור פשוט להעיף אותו למעלה, להרחיק את הסכנה. רואה ששני שחקנים של הפועל ירושלים תוקפים את הכדור, הוא ממשיך להחזיק את הכדור ואיבד אותו בתוך הרחבה. ראה, כל הכבוד לה, בלי משחק גדול, בלי משהו מיוחד. תראה איזה טעות שם, וואי וואי וואי. איך שלא יהיה, שקר מקבל מתנה ומנפל כן, אותה עד כן, לו. כן. נכון, הנה כאן הוא מתחיל כן. את ההתקפה, מכניס את הכדור פנימה. גנם מנסה להגיע, ואז שקר כובש שער שני שלו בעונה הזאת. חוזז על מגור, לא הרבה שחקנים מגיעים לכמות הזאת, ושקר יש לו את זה, הוא רק בין 27. חצי דקה האחרונה של המחצית הראשונה, מכבי בני ריינה של ביתרון. שוב הפועל לירושלים תיכנס לחדר הלבשה בפיגור, כמו בכל המשחקים עד עכשיו. וזיו אריה יצטרך לחפש את התשובות. פתרונות, פתרונות הוא צריך. הנה אוהד אסולין סוגר את המחצית הראשונה עם יתרון של 1-0. נשאר שכובש האיש הזה מוחמד שקר. אנחנו בוחרים את השחקן המצטיין באפליקציה של ספורט אחת. מלמוד דון
רואה עכשיו את דיאלו, דיאלו פותח, נכנס פנימה, עדיין סדריק דון. רגע לפני, לא, תמו 59 דקות, חדידה עם ההגבהה, גן עם הנגיחה, וזה אצל נדב זמיר. אלמגור שחקן שהגיע באמצע העונה מהפועל ראשון לציון. גדל בהפועל תל אביב, התחיל בהפועל תל אביב. איזה טעויות, איזה טעויות, איזה איבודי כדור. שתי הקבוצות. חוזז. סוגרים שעה של משחק. דוקו שיחק 32 דקות במשחק מול הפועל חיפה והורחק. עכשיו יש לו קצת יותר לשחק. כדור של שוקרני של מכבי בני ריינה במשחק הזה, זה קורה בדקה ה-70. דון אלמגור, דון מחכה, כדור רוחב! וואו! איזו הזדמנות שלא מנוצלת! מקדים את גד עמוס, אבל לא שולח את הכדור למיקום הנכון. תשמע, מהלך ראשון של הפועל ירושלים שנעשה בצורה נכונה. דון. טאבה מגיע לפני כולם, הוא מאבד, ירושלים יכולה לצאת להתקפה, ויש לה יש לה שלוש אופציות של מסירה מול שני שחקנים של הפועל ירושלים, ויש לה מנצחת, לא יעזור. דון ממשיך בשלו עם כדורי הרוחב. מה, כל הכדורים האלה של הקרנות והביטות עונשין מהצדדים, אין קבוצה במצב כזה שהיא חייבת ורוצה במקום אחרון. עוד לא, עוד לא במקום האחרון. אה, עוד כנראה. בעונה שעברה הפועל ירושלים ניצחה 12 משחקים, 10 מהם בטדי.